אני נמצא במרכול יד מרדכי כדי לדבר על מחירי הלחם. הכל התחיל כשבוול סטריט הייתה ירידה, לא ירידה כזאת, ירידת שערים. לא ירידה כזאת, ירידת שערים. הבורסה נפלה, אנשים קפצו מהגג, גם משיח קפץ והודיעו שהוא נהרג. פתאום מהפינה הגיחה זקנה, למה מה קרה? הלחם עלה. למה מה קרה? הלחם עלה. אם אין לחם תאכלי עוגה, עוגת שוקולד שלית ב7.30 אני ממליצה. אפשר להגדיל עוגה ב1.90. למה מה קרה? זה כבר 2 עוגות. בונה תרגיעי, זה כבר 2 עוגות. ואז בכניסה דרמטית מאוד הגיע גנב במסכה של קוף. אוי סליחה, זו לא הייתה מסכה. הזקנה צחקה, אתה נראה כמו קוף. הזקנה צחקה, אתה נראה כמו קוף. ואז השודד ירה בזקנה, אך למזלה הייתה שם עוגה. אך לרוע מזלה העוגה הייתה רכה, והזקנה התמוטטה. והזקנה התמוטטה. השודד נבהל, הוא רק רצה גלידה, אבל במקום זאת הוא הרג זקנה. אבל למרות הכל הוא לקח גלידתות, וכולם צחקו איזה הומו הוא לקח גלידתות. וכולם צחקו איזה הומו הוא לקח גלידתות. השודד הסכים, אני קצת נשי, ולכן הרע בראשי. בונה יש לו תסביך נפשי. מה את רוצה? הוא שודד מרכולים, לכולם יש בעיות במשפחה. השודד הוציא אקדח וכיוון לרקה, לחץ על ההדק ובעצמו ירה. נפל על הרצפה, שערו הסתמר. זהו סוף הסיפור, כאן גל ברימר. זהו סוף הסיפור, כאן גל ברימר.